נחשפים הערב מחדל ביטחוני חמור. אני צריך את הפסוורד שלך של המחשב. מי שפעל למען המינוי שלך זה עמרי שרון. כשאתה רואה את הדפים האלה, אתה פשוט די עמוד. וזו המציאות החדשה ברצועת עזה. מוביל אותנו לסיור בעיר שנטולה לשליטתו. לי לא קשה לחיות בלי אבא שלי. זה הקו האדום. מעוזם של אנשי הטליבן ואנשי אל-קאידה. מה אפשר לעשות לשני המאבטחים כאן שישנים לצידי? וכך זה נראה מגובה פני הקרקע, כיפת הכור והמגדל. אלה התמונות הראשונות וככל הנראה גם האחרונות מהבור של ראש הממשלה. אנחנו מביאים לכם תמונות בשידור ישיר בעזרת הטלפון הסלולרי של השיירה, אבל לא חושף שום חלק מהגוף שלך. ממש מול הבית הלבן. עכשיו תוכלו לראות כאן ממש הבחירות הן היום משמעותי ביותר. מסמך באופן ברור וחד. פעם ראשונה בישראל, תחזית מזג האוויר מהגובה. הנה אלה התמונות מהמסוק שלנו שכבר מרחף מעל הכיכר. כולם